חברים יקרים, רציתי להגיד לכם שפתחתי קבוצת וואטסאפ אחת שווה מטורפים עם כל התכנים הבאמת מטורפים, הגרלות על שרוולים גיימינג ועוד מלא דברים מטורפים. לפעמים אני גם עושה לכם סקר ניחושי כמה ייגמר במשחק של מכבי חיפה 1-2-0-2-1. ככה אני עושה לכם את זה, ולא נשכח את כל החטופים שעדיין במנהרות. שמתי סמל ואמן שיחזרו אלינו חברים. עוד הרבה דברים, עוד פעם שרוולים גיימינג, שלא תגיד שאני משקר, סרטוני ברול סטאר, סרטוני פורטנייט, פרסים, גם יש כאן לפעמים, אני אשלח גם סקינים עוד מעט, עוד הרבה מאוד דברים חברים מכאן, יש לנו מלא דברים פה חברים. תכף יופיע לכם ברקוד על המסך. חברים, אני עולה למעלה כאן, יש לכם עוד פעם את כל הדברים שאמרתי, סקרים של מכבי חיפה, מלא דברים מטורפים. לא נשכח את החטופים, קודם כל בעזרת השם, שימו לב בלג'ון, שרוולים גיימינג, סרטונים, הגרלות, עוד פעם, לא הגרלות, סקר. חברים, ברול סטארס עשו עסקה, אני לפעמים צולח גם שטויות. הנה חברים, עכשיו הולך להיות לכם פה ברקוד על המסך, כל מה שאתם צריכים זה לסרוק אותו. הנה הברקוד, כל מה שאתם צריכים זה פשוט לסרוק את הברקוד ולהיכנס לקבוצת הוואטסאפ שלי. והנה, אם משתתפים את ה-QR של הערוץ, אחרים הם יכולים לסרוק אותו במצלמה בערוץ ולעקוב אחריך חברים. אז זה מה שאתם צריכים לעשות, מאוד קל ומאוד פשוט חברים, זה מאוד קל, מאוד פשוט חברים, אני ממש אוהב אתכם. ויצא הקוד SHIR בשופ של הפורטנייט, בחנות של הפורטנייט, תשימו אותו חברים. אני רוצה להגיד תודה לערד, איתי טים פורטנייט, איתמר, איתן, אלמוג, אמא שלי מיקה, סטפי נבו, אבא שלי טומי, יונתן, עומרי וגם רוני אחותי חברים. אני רוצה להגיד לכולכם תודה, שימו SHIR בחנות של הפורטנייט, אוהב אתכם, תעקבו ביוטיוב, תעקבו דרך הקבוצת וואטסאפ חברים, אוהב אתכם, ממש תעקבו בכל הדברים האלה, אני ממש אוהב את זה. ויאללה חברים, קודם כל הפרסים יש לכם כאן, אז תעקבו, אוהב אתכם, תעקבו בכל מה שאמרתי, ויאללה ביי.